כשעם ישראל, בין בכלליות ובין בפרטיות, צריך לרדת לאיזושהי גלות, לאיזשהו ניסיון, לאיזושהי התמודדות, יוסף היה במצרים. מה הכוונה? יוסף זה הצדיק. הצדיק כבר היה במצרים, הוא מחכה לנו כבר במצרים. מה הפירוש מחכה לנו במצרים? כתוב בספרים הקדושים דבר נורא מאוד. שהצדיק צריך לעבור בנפשו, בפנימיות הלב שלו, בפנימיות המחשבה שלו, את כל מה שאנחנו צריכים לעבור. הצדיק עובר לפנינו כבר את כל הדברים האלה. ולמה הוא צריך, לעבור? כי הוא יכול לברר את זה. הוא יכול לברר עבורנו את הגלות של מצרים, וברגע שהוא מברר את זה ומתקן את זה בתוך הפנימיות שלנו, אז הוא כבר יכול להעיר לנו בזמן שאנחנו נמצאים בגלות. כי זה כלל גדול מאוד. יש כל עם ישראל צדיקים, כתוב בעמך צדיקים כולם, וברוך השם יש תלמידי חכמים, אנשים יראי שמיים שבאמת הם בני בעלי מעלה רוחנית גבוהה ובני עלייה וכולי, ברוך השם. אבל הצדיק שעוזר לנשמות ישראל, זה מה שבחסידות ברסלב קוראים לזה צדיק האמת. זה הצדיקים שמבחינת משיח, שהם צריכים לעזור לנו בתוך הגלות שלנו, זה עניין אחר לגמרי. כדי לעזור לנו יש כלל גדול, אין חכם כבעל ניסיון. אם אדם לא עובר את הניסיון בעצמו, הוא לא יכול לעזור למישהו אחר שנמצא בתוך הניסיון הזה. אי אפשר ללמוד את זה, זה לא שכלי, צריך לעבור את זה בלב, צריך לעבור את זה בתוך החוויה הפנימית. לכן הקדוש ברוך הוא מעביר את הצדיקים לפני שאנחנו באים למצרים, לפני שעם ישראל ירד למצרים, לפני שיעקב הגיע למצרים. יוסף כבר היה 22 שנה במצרים. אומר מדרש רבה בשיר השירים, יוסף הכין את כל הגלות, הוא תיקן בשביל עם ישראל את כל דרכי הגלות, כל הניסיונות, אם זה בתאווה הידועה, ואם זה באמונה, ואם זה המלחמה כנגד העצבות, כנגד כל מה שעם ישראל עבר בגלות מצרים. יוסף כבר 22 שנה על בשרו ועל נפשו ועל ליבו חווה את כל החוויות האלה. אבל הצדיק יכול לברר את זה. מה זה לברר את זה? אז אומר רבנו בתורה חלק שני בליקוטים מוהר"ן, שהצדיק ממשיך רוחניות אלוקות לתוך הצמצומים. הצמצומים זה הניסיונות, זה הקשיים, זה ההסתרות שאנחנו עוברים, והצדיק יכול להמשיך אור של אמונה ודעת ותורה וקדושה לתוך הצמצומים. ואז הוא מכיל לנו את הדרך, ובכוחו בזכותו אנחנו יכולים לעבור את כל מה שאנחנו צריכים לעבור, את כל הגלויות אנחנו יכולים לעבור את זה בשלום. מה שזה אומר לנו, שהיסוד הראשון בכל הירידה לגלויות, להסתרות, אנחנו לא יכולים בכוח עצמנו לעמוד בניסיונות האלה. ויוסף היה במצרים, ורבנו היה במצרים, רבנו היה בכל הגלויות שלנו. לכן גם אנחנו מרגישים, וברוך השם בדור שלנו זה כמעט באתגליה, שכשאדם עובר ניסיונות ועובר קשיים, ואנחנו חיים בדור שלא צריך להרחיב את גודל הניסיונות וגודל ההתמודדויות, ודבר פלא קורה, אנחנו רואים דבר פלא. הרבה פעמים אנחנו פותחים ספר של רבנו, של רבי נתן, אחד מהתלמידים, ליקוטי תפילות, ליקוטי הלכות, ליקוטי מוהר"ן, ואנחנו מרגישים שרבנו מדבר אלינו, למקום שבו אנחנו נמצאים. לכאורה זה לא מובן מאליו. איך תורה של צדיק שחי לפני 200 שנה, ואנחנו יודעים שרבנו היה קודש הקודשים, ורבי נתן לא פחות גם כן היה קודש הקודשים, הם היו צדיקים נוראים, רבנו ורבי נתן היו צדיקים נוראים, ואם כל זה הם כל כך מדברים אלינו, למקום שלנו, למצב שלנו, מכיוון שהתקיים בהם ויוסף היה במצרים. הם עברו בנפש, בפנימיות של המחשבה והרגשת הלב, הם עברו את כל הגלויות, לכן הם מבינים אותנו. הם יכולים להושיט לנו יד ולהאיר לנו במקום שבו אנחנו נמצאים. לכן העניין של ואל שמות בני ישראל הבאים מצרימה כל הדורות. מגזרת הבריאה, מחטא אדם הראשון, מתיקוני גלגולים, אנחנו צריכים לבוא למצרים, אנחנו חייבים לעבור את הדרך הזאת. אנחנו לא מתנדבים, אנחנו לא רוצים לעבור את זה. אם היו שואלים אותנו, מצד הרצון, הבחירה, אנחנו רוצים להיות רק בקדושה, רק בעבודת השם, רק ברוחניות, זה גן עדן. שאדם נמצא בתוך תורה, בתוך תפילה, בתוך עבודת השם, זה מי שקצת ירגיש את זה והתנוצץ בליבו הוא בגן עדן. אף אחד לא רוצה לעזוב את הגן עדן. אבל הקדוש ברוך הוא מוריד אותנו, זה בכפייה. לכן אנחנו אומרים, אדם לא בוחר לרדת, אלא כשצריך לעבור את ההסתרה, את הצמצום, משמיים כבר מסובבים את הסיבות, ואז אנחנו באים למצרים. כמו שאמרנו, מצרים זה הגלות, זה המצרים הפנימיים שבתוכנו, זה כל מה שעובר עלינו. אז הדבר ראשון, קודם דיברנו על זה, שקודם כל צריך לדעת שזה המהלך של הקדוש ברוך הוא. כאן צריך לקבל את זה. צריך לדעת לא להתנגד לזה, כמובן לעשות כל ההשתדלות
השתדלות להיות בטוב ולהיות סור מרע, אבל כשאנחנו רואים שעובר עלינו כל מיני מעברים, לדעת ככה שמנהיג אותנו, להתחבר איתו מתוך המקום הזה. והיסוד השני זה האור של הצדיק שמגיע למקום שלנו, לבחינה שאנחנו נמצאים. ברגע שאנחנו מתקשרים עם הצדיק באמירה, הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים האמיתיים, האמירה הזאת זה לא אמירה באלמה, יש בה יסוד מאוד עמוק. אומר רבנו הרי הקדוש, כשאדם מרגיש ואדם אומר ומבטא התקשרות והתחברות עם הצדיק, בפועל אנחנו לא רואים את זה, אבל מה שקורה, הנשמה של הצדיק מתחילה להעיר בנו. המקובלים קוראים לזה סוד העיבור. אנחנו לא מבינים, דברים מאוד עמוקים, רק אנחנו לומדים שנעשה התקשרות נפשית בינינו לבין הצדיק, והצדיק מתחיל להעיר לנו. ההערה שהצדיק מאיר לנו זה בכמה בחינות. בחינה אחת, קודם כל הוא נותן לנו כוח לא להתייאש, לא ליפול לעצבות, לא לרצות רק לנסוע לאיזשהו מקום בעולם ולשכוח את הכל ולהיכנס לעצבות וייאוש. זה דבר ראשון, הוא מאיר בנו את הנקודה הזאת. דבר שני, אומר רבנו שהצדיק גם מאיר לאדם עצות. עצות זה אחד היסודות הגדולים ביותר בחיים שלנו, שהאדם פה בעולם הזה, הרבה פעמים אנחנו לא יודעים מה לעשות, אנחנו לא יודעים איך להתנהג, לא יודעים באיזה דרך ללכת. העצה האמיתית, העצה המבוררת, זה אחד הדברים הכי חשובים שאדם ידע, מה עליי לעשות, איך עליי להתנהג, באיזה בחינה להתמודד. ההתקשרות עם הצדיק, ההתקשרות עם הצדיקים האמיתיים, היא מאירה בנו עצה נכונה. ככל שאדם זוכה יותר ללכת בדרכי עצותיהם של הצדיקים, להתחבר ולהתקשר נפשית עם הצדיקים, האור של הצדיק מתחיל להאיר בנו. פתאום אדם מקבל שכל אחר לגמרי, מקבל דעת, מקבל הבנה, מקבל עצה.